וכבר אמר רבי אלימלך מליז'נסק, אנא אחים יקרים, תרבו לצעוק לפני השם יתברך כדי שיקבל תשובתכם. הוסיף רבי אהרון רטה ואומר, הרי תראה לך, אדם שרוצה לדעת סימן שעכשיו פותחים לו בשמיים פתח של תשובה. איך אני יודע אם באמת עכשיו מקבלים את התשובה שלי? אני בא, עושה את החנון, מבקש, צועק. איך אני יודע שקיבלו את התשובה שלי? שבאמת בורא עולם עכשיו מחל לי. איך אני יודע את זה? הוא ידע לך, כי זהו הסימן שהתחיל להיכנס לדרכי התשובה. מה הסימן, דוד? מה הסימן שאומרים לך, זהו, אתה עכשיו נכנסת, התחלת לשוב להשם יתברך? איזה סימן? תן לי סימן. אומר השומר אמונים, אם מרים ליהודים מן השמיים, ערים וגבעות של עבירות. אמרת, אני ציפיתי לאיזה שוקו בננה, איזה מילשק, משהו. תן לי משהו טוב! תן לי משהו טוב, משהו חיובי! הוא אומר לך, אם האדם רואה בחוש, פתאום הוא נזכר. וואו, כמה גזלתי. יואו, אתה יודע כמה גזל יש לי עכשיו שאני חושב על זה? הוא אומר, אם נותנים לאדם סימנים מהשמיים ומראים לו ערים וגבעות של עבירות קלות וחמורות שהוא עשה בימי חייו, גם בימים הללו וגם בימים עברו, דע לך כי זהו הסימן שבשמיים לקחו את נשמתו של אותו יהודי והתחילו לקרב אותו לפתח שער התשובה. מביל, מביל. אז בן אדם חושב, תשמע, אם אני אהיה פנן ויחשוב דברים טובים וזה, אני אחשוב טוב ויהיה טוב וכו' וכו', דמיון נוצר מציאות. בלבולים. ב-NLP של עידו. אז הוא רחוק מהתשובה והוא קרוב לעבירה. אבל אדם שתמרים אותו מוחש. מרים לך עכשיו את העבירות שעברת. פתאום אתה קולט במה פגמת. פתאום אתה חושב, וואו, כמה כרטיסיות באוטובוס עליתי וניקבתי וניקבתי בשנות ה-90. איזה עציץ גנבתי מהבית ספר בכיתה ו'. צריך להחזיר את זה למורה, זיכרונה לברכה, היא לא חיה היום. מה אני עושה? למי אני יושיב את הגזלה? פתאום עולים לבן אדם כל מיני תהיות, טורפות. הוא אומר, מה קורה איתי? איך אני פתאום עלה לי הדבר הזה? מה? הוא אומר, דע לך, כי זהו הסימן שלוקחים נשמתו של האדם ומקרבים אותה עכשיו לפתחי שער התשובה. זה הסימן, אנשים מחפשים סימן, מאיפה? הוא לא מקרב אותי, לא מקרב אותי, הוא אומר, זה המדד. ולרוב הדברים, זה רק בן אדם שעושה חשבון נפש. מי שנותן לימים שלו לעבור, אין לו זמן לחשוב. אז איך יהיה לו זמן לחשוב על הגזלות שהוא גזל? על המרות שהוא ראה, המרות אסור. על הלשון הרע שהוא דיבר. על איזה חבר בכיתה חטיבה שהוא הלבין את פניו ברבים, רצח אותו לידיה והחבר'ה עשו מזה צחוק. איפה נמצא את החבר הזה? מי שיש לו הרהורי תשובה הוא כל היום לא ישן בלי איפה נמצא את הבן אדם. חייב לבקש ממנו מחילה, בן אדם לחברו, לא ביקשתי ממנו מחילה, אני אבוד. אין בו עולם, אין בן אדם למקום. בן אדם לחברו חייב לתפוס את הבן אדם. הוא לא ישן בלילה עד שהוא ימצא את היהודי הזה. כי אם הוא לא אמר לו מחול לך, הלך עליך. הקדוש ברוך הוא מדקדק איכות השערה על בן אדם לחברו יותר מבן אדם למקום. אז איזה תשובה אני עושה? מה זה תשובה סתם כך להעביר את הימים הנוראים? ראש שנה נאכל רימונים? צחוק, נעביר אותה באומן? הכל טוב, אני צדיק אחי, סוכה. זה שטויות, על מי אתה עובד? אתה עובד על עצמך. אתה באמת עובד על עצמך. אתה רוצה לשוב בתשובה באמת? תתחיל להרהר על מה שאתה עושה. תתחיל לעשות חשבון נפש אמיתי. כל מילה שהוצאת מהפה, כל שקל שלא שייך לכיס שלך, תתחיל חשבן, של מי השקל הזה? שקל שקל. תחשוב, שקל שלי או שקל לא שלי? מה גזלתי ולא גזלתי? מה מותר לי ומה אסור לי? תתחיל לדקדק עם עצמך. אדם שמדקדק עם עצמו, לא מדקדקים איתו בשמיים. אבל אדם שמחפף לעצמו, אז עושים לו חפיפה רצינית בשמיים. זה חפיפה, זה, אתה יודע, יש כאלה חפיפה לפני שאתה נכנס לעבודה. חפיפה לפני שאתה נכנס למדור א', חפיפה למדור ב', יש הרבה חפיפות. תלוי אצל איזה ספר אתה מסתפר. חייב לדעת.
תשובה זה עניין מהותי, זה עניין רציני, זה לא דיבורים, לא משחקים, שלא ימכרו לכם סיפורים. בן אדם צריך לשוב מתשובה, צריך לעזוב את החטא שלו.